האם אנחנו יכולים להיות משוכנעים שהוא אכן כהן? אז אני אתחיל בסיפור, מעשה באדם, בינתיים כבר זיכרונו לברכה, שבמהלך השואה ביותו נער התגלגל מכל מקומות, שם המשפחה שלו התחלף לשם של כהנים, וככה לאט לאט נכנס לו לראש שהוא כהן. עוברים עשרות שנים, והבן שלו עומד להתחתן עם גרושה, כלומר לא יכול להתחתן. ואז בעצם הוא נזכר שהוא באמת לא כהן, למרות שם המשפחה שלו. שהוא במשך עשרות שנים עולה לתורה ראשון, עולה לברכת כהנים, אני לא יודע, אולי מדי פעם גם אסף פדיון הבן, ומתחילים פה כל מיני בירורים בבתי דין, ואנחנו יודעים שביהדות יש כלל שקובע שהחזקה קובעת, ולא כל כך מהר מתירים לו להתחתן, ובסוף יתרו איזה קרובי משפחה בארצות הברית, קרובים מאוד מאוד, ששם המשפחה שלהם בכלל שונה, ולמרות הקרבה המשפחתית, קיבלו את העדות שלהם, הם יודעים מאז שהוא ילד, וגם עצמם, שמעולם לא היו כהנים. אני לא יודע מה קרה, אם הוא בינתיים, בכל השנים האלה, גם עשה פדיונות בן, מה עם אותם בחורים שלא קדומים. אז אנחנו רואים בפרק כ"ח. אפשר להעיר משהו? בבקשה. יש אמורה בשם כהנה, שפעם אחת הגמרא אומרת שהוא כהן ופעם לא, ותוספות מאירים שתרי כהנה אבו. תרי כהנה. כן, יכול להיות כהנה שהוא לא כהן. הערה חשובה מאוד. אבל הוא כנראה שם המשפחה שלו וכל הגידולים שעבר, שיוכניס לו לראש הוא כהן. אני יכול, סליחה, אם אני יכול להעיר הערה, אני פשוט מכיר אישית בן אדם ששמו קץ ושהוא לא כהן. והוא גם יודע למה. אבל במציאות אנחנו יודעים שרוב... הוא גם יודע למה. כי הייתה תקופה ברוסיה שבה הילדים, הבן הבכור היה צריך ללכת לצבא, וכדי שלא ילך לצבא, אז ההורים שלו לא התחתנו לפני הרשויות, ולכן הוא שמר את שם המשפחה, כשם המשפחה, שם הנאורים של האימא שלו. אבל זה היה לפני כמה דורות. כן, אבל היום אנחנו יודעים שמת רוב, לא כל, אבל רוב, כהן, כהן. לנו היה שליח מני עקיבא בבלגיה שהיה שמו כהן, והוא לא היה כהן. הוא לא היה כהן. אני קראתי מישהו ששם משפחתו היה לוי, והוא לא היה לוי, ובגלל שהיינו שוכנעים שהוא לוי, הוא החליף את שמו מלוי ללוי כדי להפסיק את הבלבול הזה. הוא ידע היטב שהוא לא לוי. בתחילת ספר במדבר, אנחנו רואים עוד פעם את אחד המפקדים הרבים של מספר בני ישראל שמופיעים בחומש, ופה מופיעה דרישה מיוחדת. ואת כל העדה הקילו באחד לחודש השני, ויתיילדו על משפחותם לבית אבותם. מה זה ויתיילדו? כאילו, מה זה ויתיילדו בדיוק? אומר רש"י, הביאו ספרי יחוסיהם ועדי חזקת לידת כל אחד ואחד להתייחס על השבט. מפה אנחנו לומדים שעם ישראל, גם בתקופת העבדות במצרים, ניהלו ספרי יחוסים שעברו מדור לדור, וכל אחד היה לו איזה ספר יחוסים ששם כתוב מאבא שלו ומסבא שלו ומהסבא רבא של הסבא רבא. דורות על גבי דורות הקפידו על הספרים האלה. עד שהגענו לגלות בית ראשון, ובמהלך תקופת הגלות היו כאלה שאיבדו את הספר יחוסים. בספר עזרא מתוארות העליות לארץ גלים גלים, ועזרא עלה לארץ בערך לא ברור, לפי טענות פרשנים, חוקרים, כבין 60 ל-70 שנה אחרי העלייה הראשונה, עליית זרובבל שיש בצד. ובית המקדש פועל, אז יש לנו כהנים שיש להם את הזכויות שלהם, וחלק מהכהנים, שבכל אופן, בכל תקופת הגולה, נחשבו לכהנים, ועכשיו הם עולים, אבל אין להם ספרי יחוסים. וכך מסופר שם, ומבני הכהנים,
ויש פה את השמות שלהם, בני חוויה, בני הקוץ, בני ברזילאי, שלקח מבנות ברזילאי גלעדי, אשר אישר בעיקרי על שמם, אלה ביקשו כתבם המתייחסים ולא נמצאו. ויגואלו מן הכהונה. מה הפירוש יגואלו מן הכהונה? לדחו מהכהונה. למרות שעד עכשיו הם היו מוכרים ככהנים. אבל רצו שבבית המקדש יעבדו אך ורק כהנים וודאים ב-100%. ולכן כרטיס כניסה היה כתב יוחסין. אלה שלא היו להם, ויאמר להם התרשתה, התרשתה להם התרשתה, זה כינוי לנחמיה, שהיה בתקופה יחד עם עזרא, אשר לא יכלו, לא יאכלו מקודש הקודשים, לא יכולים לאכול מהקורבנות. זה היה צ'ופר גדול שהיה לכהנים, והוא בוטל. עד אמות כהן נאורים ותומים. מה זה אמות כהן לתומים ותומים? המשנה מונה, מונה לנו את ההבדלים שהיו בין בית ראשון לבית שני, ואחד ההבדלים שלא היה הורים בתומים. זאת אומרת, בינתיים לבדוק האם טענתכם שאתם כהנים היא נכונה או לא, ואכילת קודשים על ידי זר שאינו כהן וחיוב מיתה, לא תוכלו לקבל מהקודשים. מה כן עזר להם שהם היו כהנים, נחשבו לכהנים בכל אופן? אמר להם הרי בחזקתכם, חזקה זה דבר גדול עם הרבה כוח, את החזקה שהייתה לכם עד היום אני לא מבטל. מה הייתם אוכלים בגולה? קודשי גבול. במתנות הכהנים אנחנו מבדילים בין שני סוגי מתנות. קודשי גבול וכל מתנות הכהנים שבאים מרחבי המדינה. תרומות, מעשרות, גז, זרוע לחיים וקיבה. מה שהיה לכם בגולה, תאכלו פה. בגולה לא היה מזבח או לא קורבנות, אז גם פה לא תקבלו. בקיצור, הם ירדו בצורה רצינית מאוד מהטבות שהיו להם עד עכשיו ככהנים, וכל זה בגלל שלא היה להם כתב יחוסין, למרות שהם היו מוכרים בעם ככהנים. כל הנושא הזה של בירור כהונה בידי הבית הראשון, הדבר שמאוד דקדקו בו, הם מספר אותנו משנה במסכת מידות, סנהדרין גדולה של ישראל. בכל עיר ועיר הייתה סנהדרין של 23, אתם ודאי לומדים את זה בשיעורים, סנהדרין גדולה הייתה אחת של 71 שישבה בירושלים, והיא, הסנהדרין הגדולה של ה-71, היא עסקה בנושא של בירור היוחסין, יושבת ודנה את הכהונה, וכהן שנמצא בפסול, לובש שחורים, ומתעטף שחורים, ויוצא והולך לו. עכשיו נמצא בפסול, יכול להיות שבאמת הוא כהן מיוחס, אבל הוא התחתן עם אישה שאסור לכהנים לשאת, אישה גרושה, זונה, חללה וכדומה, אז הוא גם נפסל. אז הוא אחרי שקיבל את הפסק הסופי, היה לובש שחורים והולך, שלא נמצא בו פסול, עבר את הבדיקה המדוקדקת של הסנהדרין הגדולה בשלום, לובש לבנים, מתעטף לבנים, נכנס ומשמש עם אחיו הכהנים. ויום טוב היו עושים שלא נמצא פסול בזרות של אהרון. המילים האלה מחרידות. זה אומר שהיו הרבה בעיות, עד כדי כך שהיו צריכים לעשות יום טוב. מה זאת אומרת יום טוב? עשו סעודת הודיה, סעודת שמחה, על כל אחד ואחד שלא נמצא פסול. אני חושב, השערה שלי, להבין מפה, שכנראה היו הרבה מקרים של פסולים. כי אם זה היה רק בסיתונות, שכמעט כולם היו קשרים, ופה ושם, אני יודע, היו מוצאים איזה פסול אחד, לא היו עושים חגיגה לאלה שנמצאו קשרים. וכך היו אומרים, לאותם קשרים. ברוך המקום ברוך הוא, שלא נמצא פסול בזרו של אהרון, וברוך הוא שבחר באהרון ובבניו לעמוד לשרת לפני השם בבית קודש הקודש. אומר הרמב״ם, כל הכהנים בזמן הזה, ופה אנחנו קופצים מתקופת עזרא בסנהדרין של יותר מ-1,000 שנה, כמעט 1,500, כל הכהנים בזמן הזה בחזקה הם כהנים, ואין אוכלים אלא קודשי גבול, והוא שתהיה תרומה של דבריהם. גם מה שהתיר להם עזרא לאכול בקודשי גבול, הרי תרומות ומעשרות אסור באכילה לזרים, ואם הם לא הצליחו להוכיח את הכהנים שלהם, איך הוא התיר להם לאכול? תרומה דרבנן, אבל תרומה של תורה,
וחלה של תורה, אין אוכל אותה אלא כהן מיוחס. כהן מיוחס הוא כתב יחוסי. שמה זה תרומה של דברי? מצד דין תורה, חיוב תרומות ומעשרות הוא בשלושה דברים בלבד. דגן, תירוש, ביצה. זאת אומרת, חמשת מידי דגן, גפן וזית. כל היתר שאנחנו מפרישים תרומות ומעשרות מכל הפירות האחרים, מהירקות האחרים וכדומה, זה מדרבנן. עכשיו גם בבית שני להרבה דעות בכלל הכל היה מדרבנן, כי רוב יושביה לא היו עליה. אבל תרומה אמיתית, דגן, תירוש ביצה, לא יכלו לקבל. ממשיך הרמב״ם ואומר, כי הוא אמר, כהן מיוחס יכול לאכול תרומה של התורה גם חלה שמפרישים מהבשר. מי זה כהן מיוחס? כהן שהעידו לו שני עדים שהוא כהן בן פלוני כהן, ופלוני בן פלוני הכהן, עד איש שאינו צריך בדיקה. מה זאת אומרת עד איש שאינו צריך בדיקה? מה אתה תסביר? זה ארבע דורות, יש עדויות לפחות. עד הסבא רבא שלו, שהכירו אותו ככהן, ששימש על גבי המזבח. בתחילת הבית השני עוד היו כאלה שזכרו אותם מבית המקדש הראשון. שאילו לא בדקו בדין הגדול אחריו, לא היו מניחים אותו לעבוד. מי שלא היה את הבדיקה הזאת, לוודא. זאת אומרת, מי שהיה לו כתב יחוסים מה טוב, אלה שלא היה להם כתב יחוסים, ניסו לבדוק על ידי עדויות, עד כמה דורות אחורה, שאולי בכל זאת נוכל להכשיר אותו. אנחנו יודעים שבתי הדין לא שמחים כל כך לפסול אדם למה שלא יהיה, אז אם למשל על ממזירות, אולי ניתן איזה פעם סדרה של כמה שיעורים, נאמר שממזר שנפסל מלבוא בקהל המזבח, המזבח זה סמל השלום בעולם, המזבח מזיל עליו דמעה. הלכה ג' חלה בזמן הזה, ואפילו בארץ ישראל, אינה של תורה, שנאמר, בבואכם, מה זה בבואכם? מצוות חלה פותח, ובבואכם על הארץ, תפרישו חלה וכו', בבואכם על הארץ, בבואכם ביעת כולכם ולא ביעת מקצתם. וממילא, אומר הרמב״ם, שעלו במעזרה, לא עלו כולם, וכן תרומה, דיברנו בשיעור הקודם למעשה, שהרוב בחרו להישאר בבבל, וכן תרומה בזמן הזה של דברי סופרים. לפיכך אוכלים אותה כהנים שבזמננו שהם בחזק. אומר רבי משה דטרני, טרני זה משפחה של שלשלת של תלמידי חכמים, שהתחילה באיטליה, יוון, והמשיכה בצפת. ספרים, קריאת ספר, בתל וכדומה. ונראה את זה אפילו בזמן הזה. כל מי שהוחזקה משפחתו בכהונה ולא קרה עליו ערעור, הרהבי ככהן לכל הדברים, במהן לחזקתו מן התורה, הכוח של החזקה הוא כל כך דבר חזק, ייפסל רק מי שהצליחו להרער את הכשרות שלו. חולק על הרמב"ם, לדעתו כל מי שלא הצליחו להרער את כשרותו, החזקה עובדת. הבדיקה שלמדנו עליה במשנה, כמובן אף חכם לא הולך לחלוק על משנה. זה מדי רבנן, רצו להיות יותר בטוחים. ומדי רבנן הוא צריך בדיקה עד כהן ששימש על גב המזבח. ונראה, דאפילו בזמן הזה מדאורייתא מהניה לא חזקתה. זאת אומרת שאותם כהנים בימינו, שיש עליהם חזקה של כהנים, אנחנו מתייחסים אליהם ככהן לכל דבר. אפילו למי דידה ודאורייתא, לסמכין הנליו בפדיון בכור. כל הבכורים, האם אני יכול לסמוך על זה שהם נבדו כראוי? האם הכהן שפדה אותם, אולי הוא לא כהן, ונגיע לנושא הזה בהמשך? ואנחנו סומכים על זה, על החזקה, וכל מי שנבדה על ידי כהן, שהוא כן לא מחמת ייחוס אלא מחמת חזקה, יכול להיות סמוך ובטוח שהוא בכור פדוי. ובכל זמן, אלא בתרומה וחלה, דאידבו חיוב מיטה לזר, אותה מתנות כהונה של תרומה וחלה, זה מיטה לזרים לכל מי שאינו כהן, בזה אנחנו כבר פוחדים לתת להם. ולכן היום אנחנו בבעיה עם כל התרומות, שאי אפשר לתת אותם לכהנים. ולכן גם את התרומה הגדולה אנחנו צמצמנו למינימום, כי מדין תורה תרומה גדולה זה כל שבוע. אבל נותנים, שמעתי שנותנים לבהמות של, ה,
של הכהנים בספארי. אכן, שמעת נכון. שמעת נכון, ונותנים להם לכהנים את התרומה של שמן זית, שהם יכולים להשתמש בזה להדים לבהמות שלהם, כן? קיבוץ שיש שם כמה כהנים וכולם שודפים במה שיש, אפשר לתת לו. מושב שיש שם מושבניק שרפתן, אפשר לתת לו תרומות לכל. שולחן ארוך יורד דאמר, תרומה גדולה בזמן הזה, שהיא עומדת לשריפה מפני התומן, תרומה גדולה גם בזמן שנותנים לכהנים, תרומה גדולה יכולה להחל אך ורק על ידי כהן טהור ושהיא טהורה. מה עושים עם תרומה טמאה? היא יכולה לשמש לנו כחומר בעירה, וזה גם היום. תרומה גדולה בזמן הזה, שעומדת לשריפה מפני התומה, שיעורה כלשהו, כמו שהיה מדין תורה. ולא כפי שקבעו חכמים, שלוש אפשרויות, 1 חלקי 50, 1 חלקי 60, 1 חלקי 40, וקראו לזה עין יפה, עין בינונית ועין רע. אבל היום ברגע זה עומד לשריפה, אז למה שניתן כמויות כאלה? חוזרים למינון, זה מדין תורה. ונותן בזמן הזה לכל כהן שירצה. בין חבר בין עם הארץ, בתקופה שהכהנים יכלו לאכול את זה, חששו לתת לעם הארץ להתאמד. ואפילו אינו מיוחס, רק שמוחזק ככהן, והוא שורפה, ויכול להניח ולשרפה, שיכול ליהנות ממנה בשעת שריפתה. הבזל אסור ליהנות ממנה בשעת שריפתה. ולכן, ניקח למשל שמן זית, אני נשלחתי פעם על ידי מישהו להביא לאחד המחותנים שלי, שהוא כהן ג'ריקן של 20 ליטר שמן זית. יכול להשתמש בזה לכמה שנים, לנרות שבת וחנוכה וכדומה. אבל רק כהן יכול. מה עם עלייה לתורה? אומר הריב"ש, כהנים שבדורנו שאין להם כתב ייחוס, אין להם בני חזקתם, נהגו היום לקרוא ראשון בתורת כהן, ואני לא מתחיל. הספק הזה של כהנים שאנחנו לא יכולים להיות בוודאות, עורר כל מיני שאלות מעניינות בשוטים. הריב"ש נשאל, איש אחד שבא לפניכם רצה להחזיר גרושתו. איסור גרושה לכהן הוא לא רק אחת שהייתה נשואה למישהו אחר וגרש אותה. כהן שמגרש את אשתו, יש מצווה להחזיר גרושתו, אבל... בבקשה? היה נדמה לי שמישהו שואל. אם אתה לא שומע, זה בעיה אצלך, כי כולם שומעים. איסור גרושה לכהן, זה גם אם הגרושה הזאת, הוא אותה. אז למרות המצווה להחזיר גרושתו, כהן לא יכול להחזיר את הגרושה של עצמו. הגיטים של הכהנים עושים אותם יותר מסובך, שיקח יותר זמן וכדומה. הגמרא אומרת שמא הוא לרגע תפס איזה קריזה והתעצבן ורוצה לגרש אותה, ואם הוא יגרש הוא יתחרט, הוא לא יכול להחזיר אותה. בניגוד לאדם אחר, שמצווה להחזיר גרושת הכהן לא יכול. והנה, כהן יתגרש. ורוצה להחזיר גרושתו, ואני אתברר לכם שהוא כהן. ונסתפק לכם אחרי שכבר נשאה. הלך אותו כהן, ולא שאל הרבה שאלות, ופשוט קידש אותה, והחזיר חזרה את אשתו שהפכה לגרושתו, ועכשיו הוא נשוי. ונשאל הריב"ש, האם אנחנו נכפה אותו לגרש אותה? כי על פי דין כהן שנשא גרושה, כשבית הדין יש לו סמכות וכוח, כופה עליו לגרש אותו, לגרש אותה. אם כופים אותו להוציא, מאחר שאינה מגורשת מאיש אחר, אלא הוציא גרושתו. אולי לכתחילה הוא פוסל. אם היה בא לשאול את החכמים, אז היו אומרים לו, אל תשאר. אבל אולי בדיעבד הוא כבר נסע, שישאר. שאלה שנייה, אם התשובה שלך תהיה שכופים אותו לגרש אותה, באיזה צורה נכפה? ואז הוא עונה, זו גרושה גמורה. נכון שהייתה אשתו, אבל אחרי שהוא גרש אותה, גרושה גמורה, והיא פסולה לכהן מן התור. אין חילוק בין גרושת איש אחר לגרושת עצמו. וכן כתב הרמב״ם בזה לשונו, מי שהדין נותן שכופים אותו לגרש אשתו, עכשיו הוא עונה לשאלה השנייה, איך אנחנו נכפה, איך תעבוד הכפייה? אם לא רצה לגרש,
בדין של ישראל, בכל מקום ובכל זמן, מקים אותו עד שאומר רוצה אני, ויכתוב הגט והוא גט כשר. עד כאן לשונו. אמנם אם אין יכולת בידיכם לקוטו לקופו בדרך זה, וגם לא על ידי עובד כוכבים, עשו לו כפייה אחרת. מה שעושים היום, במאסר, אבל אם נדבר על מאסר בתנאים קשים, או בנידוי וכדומה. פה אני רוצה לרגע לסטות מהנושא, להיכנס כדרך אגב לנקודה, שהרבה שואלים על הרמב״ם, הרי נאמר שגט מעושה פסול, אדם צריך לגרש מיצורו, ואם מקים אותו, אדם שסובל, אחד הדברים שהכי מפחידים אדם זה איסורים גופניים, אז הוא יסכים, אבל זה לא הסכמה מלאה, והרמב״ם אומר דבר פסיכולוגי מדהים. אדם יש לו יצר הרע, אבל יודע בתוך תוכו, שאם בדין פסק שהוא חייב לגרש, כנראה אין ברירה. מה מונע ממנו? היצר הרע. שמקים אותו, ואדם סובל סבל גופני, היצר הרע בטל, ולכן שהוא אומר, רוצה אני, זה ממש אמיתי. אילו היו מפעילים את זה היום, זה אני חושב היה פותר לחלוטין את כל הנושא של סרבני גט. בהזדמנות העברתי השתלמות ארוכה, השתלמות מורים, שהייתה מעורבת דתיים, חילוניים, חרדים וכדומה, בנושא מדינה והנחה, עוד כל מיני דברים כאלה, ועלה הנושא הזה. ואמרתי להם, אני חושש שאחרי מה שאני אגיד עכשיו, חלק מכם יקומו ויברחו, כי לא ירצו ללמוד אצל הפרימיטיביה. אז אחרי שתשמעו אותי, ניכנס להגדרות מה זה פרימיטיבי. הנושא הזה של סרבנות גט עולה המון בדיונים. אם היו עושים את מה שאומר הרמב״ם, ומי שמסרב גט, אנחנו נשכיב אותו לספסל, ניתן לו 5 מכות, נעצור, נשפש לו לאוזן, נשאל אותו מה אתה אומר, נמשיך, אני כמעט בטוח שיגיד רוצה אני. אלא מה, בתי הדין הרבנים הם כפופים לחוקי המדינה, הם לא יכולים להשתמש נגד הסרבנים בשום סנקציה שאינה קיימת במדינה. אין במדינה אפשרות עונש גופני. אז אם אתם חושבים שאני פרימיטיבי, אז בואו נבוא עכשיו לשאלה אחרת. איך מגדירים מודרני? לדעתי אמרתי להם, מודרני זה מי שיודע להשיג כל דבר בשיא המהירות ובשיא היעילות. ולפי זה, הרמב״ם היה מודרני, כי בצורה הזאת היו משיגים גט מהר מאוד. ומה שקורה היום זה פרימיטיבי. שלפעמים תהליך גט נמשך שנים על גבי שנים, כי לא מפעילים סנקציות רציניות נגד אותו סרבן. אולי חלק מכם זוכרים את השם יחיא, לא זוכר את שם המשפחה. הוא אלוף בארץ בישיבה בכלא, אף רוצח לא ישב כל כך הרבה שנים, 37 שנים ישב בכלא בגלל סרבנות. כשבית הדין מחליט להכניס סרבן גט לכלא, זה לא כמו עונש מאסר שבית משפט נותן, אלא זה בלי הגבלת זמן עד שייתן גט. אם ירצה הוא במקום ייתן ולא ייכנס בכלל. אותו יחיא, שנכנס לכלא, אמר, אתם תראו שאני עוד ימות שם. חשבו כולם, כמה הוא יחזיק מעמד בכלא? חצי שנה, שנה, הוא אמר, אני עוד ימות שם. הוא היה עקשן כמו קיר וכך זה היה. הוא אז הסביר גם, בכלא, אוכל יש, לבוש יש, דיור יש, אישה אין, ואם אני אתן גט גם לא יהיה. הוא עמד בדיבורו, ו-37 שנים היה בכלא, לפני מספר שנים, שהוא נפטר באותו יום, אני שמעתי ברדיו רעיון עם אשתו, שבאותו זמן הפכה לאלמנה, הייתה כבר בת 70 ולא זוכר כמה, על כל הנושא הזה. לפי הרמב״ם, הוא באותו יום היה נותן גם. טוב, נחזור עכשיו לענייננו, זה היה הערת אגב, פשוט הגעתי לזה, זה עורר אותי, וניגש לשבות יעקב. נחכה שעדף יזוז קצת. כן, עוד קצת. שאלה דומה, כהן שהוחזק בכהן זה ימים רבים לקרוא בתורה, ראשון, וכמובן לעלות לברכת כהנים. מבלי דעת שנשא אישה, אלמנה שמת בעלה השני, זאת אומרת היא התחתנה פעמיים, הבעל השני מת, שישבה תחתיו אחרי 10 שנות נישואים,
וקודם שניסית לבעל השני, שמת בעלה ראשון בלי זרע קיימה, והוא הזקקה לחלוצה, לחליצה וחלת לקדימה. מדין תורה, חליצה מותרת. חכמים פסלו חליצה לכהן. האישה הזאת עכשיו היא אלמנה, בעבר הייתה חלוצה. והלך כהן ונשא אותה. הגיעה שאלה לרבי יעקב ריישר, מתי הורינו רבינו? איך יש לנהוג בדין כפייה על הגט? והוא עונה, וכל כהני זמננו הבלו כהנים מספק ומותרים בשבויה דרבנן. בנוסף לפסולים שקבעה התורה בכהן, אסור לכהן להתחתן עם אישה שהייתה בשבי, כי סביר מאוד כך היה מקובל בימיהם שהשבויות היו נאנסות, ונאנסת גם אסורה לכהן. אז הכהנים היום מותר להם בשבויה, כיוון ואין להם כתב ייחוס לכהונה, רק מכוח חזקה, אז זה מדרבנן, לכן במה שאפשר להקל. ואם כן בנידון דידן, מאחר בכל איסור חליצה לכהן, זה רק מדרבנן, אין להחמיר להיות כופין להוציא. ברור שאם הוא היה לפני זה בא ושואל, היו אומרים לו, חלוצה אסורה לכהן, בדיעבד מאחר והוא כבר נסע אותה, לא נחריר. אבל אם תבין שהוא לוקח פה על עצמו בעצם פסק, אולי אפשר לקרוא את זה. אתה תראה מה צריך שם אחר כך. שנייה אחת, אך כיוון ומילתא חדתי, אני יודע שמה שאני אומר זה חידוש, ומיראה הוראה אני לא מוכן על הכתפיים שלי לקחת הר כזה כבד, לא אסמוך עליי למעשה עד שיסכימו את זה גדולי חקרי לב. את המילים אנחנו רוצים בהרבה פסקים, שהפוסק מרגיש שהפסק שלו הוא נועז, הוא אומר אני אמרתי דעתי, אבל מבחינה פעילות למעשה, הפסק שלי יהיה תקף רק עם עוד גדולים שהצטרפו אליו. כן, מישהו רצה לשאול, בבקשה. כן, פשוט בפתיח הוא אומר שהוא ימים רבים הוא קורא בתורה הראשון. זה עניין שנראה משני. אין שם, בברכת כהנים אז יש ברכה, אז אולי ברכה לבטלה, אבל לעלות לתורה הראשון, אז בסדר. נכון, לעלות לתורה לראשון זה דבר הרבה יותר פשוט מאשר ברכת כהנים. כי מי שלא כהן זה ברכה לבטלה. אבל הוא הוחזק כהן, ולכן הוא לא רק עלה לתורה ראשון, אלא גם לברכת כהנים, כפי שאנחנו נוהגים היום למעשה עם כל הכהנים שיש לנו. עולים בברכת כהנים, כל עוד הוא ימצא בהמשך. בקיצור, אפשר להגיד, שרבי יעקב ריישר השאיר את השאלה די פתוחה, כי הוא אמר למעשה, בלי שאחרים יסכימו, הפסק שלי לא יהיה תקף. והנה, מה אומר על זה? שוט לכרון יעקב. מתבאר כשמש בצהריים, דקופין את הכהן הזה שנסח לניצה הנוציאה מתחתיו. הוא לא מצטרף לפסק של רבי יעקב ריישר, אלא חולק עליו. והיא לא צעית, זאת אומרת, אם הוא לא יענה לדרישה של בית הדין לגרש את האישה הזאת, קייפין עלי בשוטים, כמו שאמר הרמב״ם, הוא מכין עלי באלטה בסינוע, אנחנו נקה אותו גם בשוט וגם במקל, זה לא מבא דמה, בשוט שלא מוציא דם, אבל הוא מכין. עד שישמע לדברי חז"ל ויאמר, רוצה אני לגרשה בגט פיתוי. נתקדם. עוד שאלה בנושא הזה. רבי יעקב כהן, כהן שלום, בחור בן, אני לא יודע כמה זה, אם זה בא להגיד די, בכל אופן הוא בנו של אברהם כהן שלם. תתבב שנים שימש עם אביו ואחיו בכהונה. עלו לספר לקרוא ראשון, עשו כפן, חתמו אגרותיהם בשם כהן. והנה הבחור רבי יעקב כהן הנזכר קידש גרושה זקנה עשירה. איזה בחור צעיר הולך להתחתן עם זקנה, אבל בשביל הכסף שלה הוא כנראה רצה. עכשיו הוא ידע שאסור לו, אז הוא עושה את הקידושין האלה בצנעה. אחרי שהוא גד לאביו שהיא גרושה, אמר שאינו כהן,
מה אתם רוצים ממני? עכשיו אני אגלה לכם את האמת, אני בכלל לא כהן ורוצה להחזיקה. הגיעה שאלה למהרית, ממשפחת, משלשלת הרבנים כמשפחת קרני, ונשאלה שאלה, מה יהיה בדינו? והנה הרבנים המהירים לארץ ולדרים עליה הרבנים, רבני גאונים, גאוני גאונים, גאונים, שיצאו חלוצים לקנות קנאת השם באיש הזה, הולך אחר עינו, ואחר שירות ליבו הזונה. באתי להסכים על כל דבריהם דברי אלוקים חיים. וגם אמר, אני לא מצליח לקרוא, שאלתי, גם אמר שכל יסוד כהונה זו בא מזקנה שאמרה בצפת שהוא ממשפחת כהנים. זאת אומרת, לא בטוח שהוא בכלל כהן. איזה זקנה אחת אמרה שהוא כהנים. ואיו גופי הוא שהוציא הכל זה של כהונה בפה שעשה רופא שהתיר, הן במתנה הזאת ממש. זאת אומרת, מנסים לחפש איזה תירוצים, איכשהו להתיר אותו, אולי באמת לא כהן, זה רק איזה זקנה, הוא לא מקבל את התירוץ הזה. הוא חזק עד היום ככהן. ואותם זכוכי הלב, כך הוא מכנה את החולקים, אמרו נאום שהכהנים בזמננו אין להם חזקה, אם יש כתב במדרש, חלילה לרב זל שבא להפקיע חזקת כהונתם במה שהחזיקו עד עתה בכהנים, ולכן הוא מאשר את הפסק שצריך לכפות אותו בשוטים לגרש. בא רבי שלמה נוריה, בן דורו של הרמה או בן פלוגתא שלו, להסביר לנו מה בדיוק מעמד הכהנים הזה. מאחר שבעוונותינו הרבים, אין לנו הייחוס כמו שהיה בזמן הבית, מה שראינו שדרשו מהם כתב יחוסים. או אפילו אחר החורבן בימי התנאים והמוראים, עוד תקופה ארוכה היו כהנים מיוחסים, ועדיין הייחוסים בידינו. ובעוונותינו מרוב עריכות הגלות, וגזרות וגירושים, מתבלבלו. בלוואי שלא יהיה מתבלבל זרע קודש בחול, אבל זרע כהנים מביאים קרוב לוודאי שמתבלבלו. ואם לא הרוב, בוודאי קרוב למרצה נתבלבלו. ואם כן, ניתי לידי תקלה, שבאים לעשות פדיון לבן, איך אני יודע שאותו אחד שאיתו אני פודה הוא כהן אמיתי, שם הייתן לכהן שאינו כהן, והיא עדיין כהקדש ממש, ומשום הכי גם כן נהגו העידנה שלא ליתן נחלה, אפילו לכהן קטן שהוא אין עליו איסורים. משום דלא מחזיקים הן בזמן הזה לכהן ודאי, וכן כתב זקן ומורה רמה, ואני זה רבינו ירוחם וייל, שהוא אחד מעמודי הפסיקה של הרמה. לפי מה שהוא אומר, אני ועוד רבים כמוני, צריכים לחיות בספק שמה לא פדו אותנו. כשהגענו לגיל 30 יום, ספק עם אותו כהן שדרכו בוצע הפדיון, האם אפשר לסמוך על זה? ומחר מזה ספק אומרת הגמרא, לפיכך, אם רצה כהן, ניתן לו במתנה רשאי. הכהן יכול, מבחינה אמיתית, הכסף שקיבל הכהן על הפדיון, זה שלו. היום כהנים נוהגים להחזיק 5 מטבעות של 5 שקלים, או במטיל כסף ששוקל את המשקל הזה, או במטבעות, ואבי הבן קונה אותם מהכהן, והכסף שהוא קיבל הוא של הכהן, ובזמן הפדיון הוא מחזיר אותם לכהן, בזה הוא פודה. וכך המטבעות האלה מתגלגלות מבחור לבחור, והכהן יכול לבדות בהם אין סוף פעמים, כי אבי הבן תמיד קונה ממנו. האם הוא יכול לתת את זה חזרה במתנה? אומרת הגמרא כן. וכך היה מנהגו של רבי טרפון, רבי טרפון מפורסם בגמרא ככהן, שהיה נותן ומחזיר. כששמעו חכמים בדבר הזה אמרו, קיים זה הלכה זו, רבי טרפון קיים תאים צדים כמו שצריך. רבי חנינה גם היה רגיל להחזיר. יום אחד הוא רואה שאבי הבן מסתובב סביבו כל הזמן. כי הוא רצה כל הזמן שיראה אותו ולרמוז לו, אני מחכה לקבל את הכסף חזר. כשראה את זה רבי חנינה, אמר לו, לא, אני מבין שהנתינה שנתת לי לא הייתה גמורה מכל הלב. נתת לי וחיכית שאני אחזיר לך. מדעם בי שבד, תיקח את בנו פנוי, הוא אומר, ראה שעשית דבר רע. אבי הבן צריך לתת את ה5 שקלים בלב שלם, בידיעה גמורה כי הופך של הכהן. אם הכהן ירצה אחר כך להחזיר, בבקשה.
אבל אתה מראש התכוונת שזה יחזור אליך. הבן שלך לא פדוי. זה לא עובד. אני אדלג על השולחן ערוך, כי אני רוצה להיכנס לעוד קצת נושאים בדקות שנשארו לנו, שקשורים לפדיון אבי. אומר על זה רבי יעקב אלבי, בעניין מה שנוהגים הרבה כהנים להחזיר הפדיון, שנכון הוא בעיניי, וטוב וישר לנהוג כן תמיד. אף על פי שכתבו ז"ל שלא יהיה כהן רגיל בכך, להמשך הגמרא שלא הבאתי, הני מילי בכהנים מיוחסים דידהו, כהנים מיוחסים, אמיתיים, הם לא צריכים להתרגל. ולמה לא? כי זה גורם לכך שירצו לבוא רק אליהם, כי הם יודעים שהם מחזירים, וזה גורם לכך שלפעמים אבי הבן כבר לא נותן בלב שרים, יודע שזה יחזור. אף על פי שכתבו זה שלא יהיה כהן רגיל בכך. זה היה בכהנים המיוחסים אמיתיים, אבל הכהנים שלנו, שהם רק מחזקה באלמה, ואנחנו אין לנו ברירה, אלא לבדות בחורים על ידיהם, משום שאין לנו אחרים. אבל אני לא יכול להגיד לכהן, אתה צריך להחזיר. נראה שאין כוחן להפקיע ממון בחזקתם הגיר. ואף על פי כן, בסוף הוא אומר, כמעט שאני אומר שמדין צריכים להחזיר. הכהן צריך להחזיר, כי זה ספק גזל. כי אם אתה באמת לא כהן, זאת אומרת, קיבלת תשלום עבור דבר שבכלל אסור לך לעשות. גם נראה לי שלצאת כדי כל הספק האפשרי, יש על הרב לבדות בחורו מכל כהנים שאוכל למצוא. דילמה מתרמי לכהן מיוחס ודאי. אנחנו יודעים שבן שאביו לא פדה אותו, מגיל 13 ועלה, חובת הפדיון עוברת עליו. היה אצלנו בישיבה מקרה של תלמיד בן 16, עולה מרוסיה, שלמדו בכיתה בשיעור תורה את הנושא של פדיון הבן, שהוא לא שמע עליו מעולם. הוא בא הביתה ושאל את אבא שלו האם ביותו בן חודש פדו אותו, אמר לו שלא, ועשינו טקס גדול בפדיון הבן עם כהן, עם הכל של בחור בן 16. התברר שהוא לא פדו. בא רבי יעקב אלדין ואומר, אדם מבוגר שהוא כהן, כדאי שיבדה את עצמו אצל עוד כהנים. כי מי אומר שהכהן שההורים שלו פדו אותו אצלו, הוא היה באמת כהן אמיתי. אז כדי שיבטוח שיפדה כמה פעמים, בתקווה שאחד מאותם כהנים שנבדה את להם כהן אמיתי. הוא מוסיף עוד דבר. סליחה, הרב, אני פעם נוכחתי, ביהודי אחד, באיזה בית כנסת שהזדמנתי אליו, עלה לתורה כהן, ואחרי התפילה ניגש אליו מישהו, ונתן לו את הטלית שלו ואמר לו, תפדה אותי, בגלל שהוא היה לכל כהן חדש, אצל כל כהן חדש הוא היה פודה את עצמו. מה שאני שואל את עצמי זה האם הטלית, הערך של הטלית היה 15 צבעים. אני לא יודע בדיוק, אתה שואל שאלה באמת מעניינת. כמה שווי אמיתי של 5 צבעים במטבע של היום? אני לא יודע לענות לך. אבל יש צניעות, טלית זה דבר יקר, יכול להיות שזה היה שווה. אני לא יודע. עכשיו הוא מוסיף פה עוד דין, אני קורא לו מהפכני ביותר. אנחנו יודעים שבכור חיה בפדיון הבן רק עם גם אביו וגם אמו הם ישראלים. אם אחד מהם הוא לוי, גם כאשר האמא היא לוויה, לבן הגדול שלי לא היה פדיון הבן, כי אשתי לוויה. לא פודים. והנה בא פה רבי יעקב אלדין, ומוסיף לנו אחרי מה שהוא אמר, שהכהן צריך להחזיר את הכסף, אולי זה גזל, ומוסיף לנו דבר מדהים. הנה תכף אנחנו מגיעים, בין כהנת ולוויה, שאנחנו לא פודים אותם, הוא אומר צריך לבדות אותם מספק, כי כשם שיש לי ספק על הכהן אם הוא כהן אמיתי, אז גם על הבנות שלי יש לי ספק, ולכן לדעתו, כשהאימא כהנת או לוויה, גם צריך לבדות אותו, זה לא שונה מכל ספק אחר, אבל הוא אומר בין סוגריים, בכל זאת, הבן של כהן לא נבדק.
בעצם מצד הדין, בין אם האבא כהן, בין אם האמא כהנת, אין פדיון הבן. למה אומר את זה רק על בן של כהן אותו לוויה שכן נבדה מספק? כי אם גם בן של כהן נבדה מספק, אנחנו אם נגיד, הוא לא כהן אמיתי, יכול להתחתן עם גרושה, יכול להתאמה למתים, ולכן אנחנו לא עושים את זה לגבי בנים של כהן. אבל של כהנות, לדעתו, צריך לבדוק. אומר שולחן ערוך, מי שבא בזמן הזה ואמר כהן אני, אינו נאמן. כל אחד יבוא יגיד אני כהן, אומנם היום אין לזה כל כך ערך כלכלי, אבל כיבודים וכדומה, הערך הכלכלי היחיד שיש בעצם זה בפדיון הבן, של כסף שלו. ויש אומרים, זה נאמן מקרוב התורה הראשון, ונישא כפיו בזמן הזה, שאין לנו תרומה דאורייתא שנחו שמא יעלו אותו לתרומה. וכך נוהגים העידנא בכל מקום, שאין נוהגים בתרומה בזמן הזה ולכה למת. אבל אותו אחד שבא ואמר אני כהן, הוא לא רק מרוויח, הוא גם מפסיד, כי אוסר על עצמו בגרושה זונה וחללה, וכמו כן לא מתאמן למיתים. המעריץ כן מתייחס לכהנים ברצינות. מרגלה בפום ההמון שאומרים לכהן עבר ראיה שאתה כהן וטול וכן למביא. זה טעות. אני לא צריך לדרוש מהכהן ראיה. חזקה זה דבר חזק. שהכהן והלוי בחזקתם הם עומדים, שכל המשפחות בחזקתן הן עומדות. והכהן ולוי בחזקתו הוא עומד. ולזה מצטרף גם החתן סופר. הכהנים הם כהנים גמורים, ומי שנבדה פעם אחת זה מספיק. הכל כהלכה בלי פיקוח. שיח יצחק, ספר לנו סיפור מאוד מעניין. קודם כל, כתחיל האם אפשר לחפש כהן מיוחס, יש משפחות שיש להן מדי פעם כתב יחוסין, אני הכרתי אדם אצלנו במושב, שעל כתב יחוסין של דורות רבים, עד רב היי גאון, מגדולי גאוני בבל. אז הוא אומר כך, אם אפשר למצוא כהן מיוחס, זה טוב. עיין בהקדמת גאון יעקב על ירובים, שם מספר שהגאון מבינה, נבדה על ידי כמה וכמה כהנים, הוא לא שמח על זה שהכהן שאבא שלו פדה אותו היה אמיתי, ולכן כל פעם שאף פוגש כהן, היה נבדה על זה. עד שהגיע לאחד מכהני משפחת רפפורט. משפחת רפפורט, משפחה שהייתה ידועה באירופה ככהנים מיוחסים אמיתיים, ואחרי שהוא הצליח להתפדות אצל כהן כזה, הוא הפסיק לבדות את עצמו. אבל, אומר השיח יצחק, אנחנו לא צריכים לקבל את המנהג הזה של הגאון מווילנה. כל הכהנים כשרים לבדות על ידי אף שהם רק כהני חזקה. ומי שנבדה פעם אחת, לא צריך להחמיר על עצמו ולהתחיל לחפש עוד כל מיני הזדמנויות ועוד כל מיני כהנים שהוא יפדה עליהם. סיפור, חתן סופר, בקהילתנו פה נמצא איש אחד בשמו פלוני בן פלוני הכהן, מזמות שהגיע מזיר אחר. מה תיבור מה אותו? הוא חזק ככהן, עולה ראשון, עושה כפר, וזה ימים לא כבירים, היה אחד ממשפחת אשתו, רוצה לבנות בנו הבכור, וכבדול הזה במתנת כהונה, כהן יכול לעשות פדיון הבן גם בתוך משפחתו, זה לא איזה עדות בית משפט שקוראים פה. ואחרי זה, לעזה כל העיר על המעשה, באומרם שמסתפקים בעיקר כהונתו של זה. כל הזמן היה חשדות, אז כל עוד הוא עולה לתורה דוכן מילא. לפדות בן, זאת אומרת, אולי הבן הזה באמת לא יהיה פדוי. מאז פתחה אוזני לקחת שמץ מגופי עובדה, שהיה איש פלוני הכהן, התברר שהוא הפך את הכהונה שלו למקצוע, וחיפש כל מיני הזדמנויות כדי לבדות את הבן ולהרוויח. ולכן הוא הוריד אותו מהכהונה, התברר לנו כמה מכשולים בזה שכיזבו ארוחים ונתפסו ועוד. נמשיך עוד קצת הלאה. או שבזה סיימתי? לא, יש את. שוב רב יעקב ריישר, לא מצינו לאחד מן הפוסקים להזכיר זתור לשק הפעם,
אלא ודאי צריך לומר, אף אגב לספק, הוא נושא כפיו מדרבנן. אף על פי שזר שנושא כפיו עובר בעשה, בכל מקום, כיוון שכהן שנושא כפיו, כי לא עובר בשלוש עשה. יש מצווה מדאורייתא, קוטב אחוז מישראל. למעשה ברכת כהנים זה הברכה היחידה שתנוסח הברכה בסגנון שלה קבעה התורה. וכהן שלא עולה לדוכן מבטל שלוש מצוות עשה. הגמרא מונה את ברכת כהנים כשלוש מצוות עשה. קוטב ערכו אמור להם ושמו את מיד בני ישראל. אז יש לי מצד אחד ספק ברכה לבטלה, מצד שני ספק של ביטול שלוש מצוות עשה, לכן אומר הכהן אותו שהוא רק כהן חזקה, יענה בלי ספק. יש עצה אחרת, אפשר שיעלה בלי ולא יברך. העצה הזאת טובה כשיש איתו עוד כמה כהנים והם מברכים ביחד ועשימו לב שהוא לא ברך. מה קורה כשהוא כהן יחיד? אם הוא לא יברך הוא מוציא לעז על עצמו בעצם. לפני כ-15 שנה, טיפה יותר, טיפה פחות, נערך ברחבי העולם ניסוי מדעי, אחרי שגילו את כל המפה שיש לכולנו, וגילו אצל הכהנים גן מיוחד שיש אך ורק לכהנים, בכל רחבי העולם, לא נמצא אצל גויים, לא נמצא גם אצל יהודים אחרים. ואז נשאל הרב אלדנברג, שבחייו הוא היה כתובת לאין סוף שאלות הלכתיות של רופאים וכדומה, האם אפשר לסמוך על המחקר החדש הזה? וכל כהן שימצא אצלו את הגן הזה, יקבוע בוודאות שהוא כהן מיוחס. ועל זה הוא עונה לפרופסור דוקטור, הרב פרופסור, הוא גם רב, בטעות כתבתי פה דוקטור במקום הרב אברהם סופר, הוא אחד מגדולי החוקרים במכון לרפואה והנחה בשערי צדק, והוא פנה לרב אליעזר מנדלבליט בשאלה הזאת, האם על הגן הזה אני יכול להחליט כבר מהם כהנים ודין? הוא עונה לו, אם יכול הדבר להשתנות בהם לפי המחקר החדש שבוצעו בעולם הגדול, ושהתבצעו על ידי גנטיקאים בבדיקתם המדעית, ונקבע, והוא עונה לו, הנה כדעתי, אז כפי שמובא בספרו, הוא חיבר חיבור מאוד גדול, פרופסור אברהם סופר, בשם נשמת אברהם, על כל חלקי השולחן ערוך, בכל מקום שיש הערה רפואית. כן דעתי אתה, שאין לסמוך איך להחליט על תוצאות בדיקות מדעיות כאלה וכיוצא בהם, יש רק לצרפם, לסניף לדברים אחרים, אם יש לי איזה סיבות אחרות לחשוב שהוא מיוחס, זה יכול להצטרף, הבדיקות האלה עדיין לא ודאיות ב-100%, אני לא יכול להחליט על כהן מיוחד. נסיים בדברי הרמב״ם, בימי המלך המשיח, שתתיישב מלכותו, והתקבצו אליו כל ישראל, יתייחסו כולם על פי ברוח הקודש את הנוח. ואז אנחנו יודע כולם מי מיוחס ומי לא, היום אנחנו גם לא יודעים, הישראלים, מאיזה שבט אנחנו באים, ברור שרובנו משבט יהודה, מיעוטנו מבנימין שהיה מעורב ביהודה, ומי שיודע שכהן הוא לוי, הוא אחד מהם. אבל יש בינינו גם משבטים אחרים. המלך המשיח, ברוח הקודש, הוא יזהה את כולם. יגיד מי מיוחס, מי לא, ידחה את אלה שאינם מיוחסים, ולזה התכוון נחמיה מה שראינו קודם עם אותם כהנים שבאו מבבל בכתב יחושים, עד עמוד כהן להורים ותומים. אין לנו הורים ותומים, המלך המשיח הוא ידאג לנו, שברוח הקודש מייחסים המוחזקים ומודים המיוחס, יש פה עוד קטע מהרב ולנברג, אבל אני חושב שכבר צריך סבלנות לשיעור יותר מדי ארוך, אולי נוותר עליו, ניתן לכם סבלנות עוד כמה דקות, נגיע גם אליו. אם יש למישהו שאלות, בשמחה. כן, אז שאלה אחת הייתה לגבי מי שפודל... עדיו קדימה, שמי שיוצא יראה מה שאנחנו לא אומרים כאן. ונשמע את השאלה שלך תוך כדי.
אין לי משהו מעבר לזה. נעלם, בוא נשמע את השאלה. אז שאלה ראשונה הייתה לגבי המחיר של הפדיון, המחיר של הפדיון הוא דאורייתא. אז אם אני נותן לו סלע אחד במקום חמישה, אז אני לא פדוי. לא פדוי. אז אם אני נותן לו תלית, אז אני לא פדוי. אם התלית על עוד חמישה שווה שווה כסף ככסף, אם היא אכן שווה את המחיר ששווים החמש סלעים האלה, והחמש סלעים האלה המחיר נקבע לפי מחיר הכסף בבורסת הכסף העולמית. כי יש תחשיבים שאני לא מכיר אותם. כמה גרמים זה סלע כזה של תורה? ואתה... היום 280 ש"ח. בבקשה? היום 280 ש"ח. 80 ש"ח שווים, אתה מדבר על סלע... 280. 280, כל החמישה או רק אחד? כל החמישה. כל החמישה. הנה, אז יש לנו תשובה. 280. כך שכהן שיש לו פדיון בשבוע, תוספת מכובדת להכנסתו. כי כפי מה שראינו, רוב הפוסקים חולקים על רבי יעקב עמדין, וחושבים שהוא לא חייב להחזיר. עוד שאלות אם יש? הרב. הרב. כן, אני שומע. אתה שומע, הרוב הציבור החילוני לא עושה פדיון הבן. אז כשהוא מגיע בר מצווה והבן הוא כהן, אפשר להעלות אותו בתור כהן? אני חושב שכן. קודם כל, אם הבן הוא כהן, הוא לא צריך להיפדות. אתה מדבר על אם לא עושים פדיון הבן לישראל. אני לא חושב שישראל שלא נפדע הוא פסול מלעלות לתורה, הוא לא הופך לפסול או משהו, אלא הוא חי כל ימיו ומבטל מצוות עשה, כי בגיל 13 חובת הפדיון עברה אליו, והוא חייב לדאוג לזה. כן, עוד שאלות אם יש, בשמחה. יש לי עוד משהו להגיד לרב. אני מכיר זוג שהתחתן ולא הצליח להביא ילדים לעולם, ואימץ שני ילדים שונים מבתים שונים, ולא ידעו אם הם כהן או לא. האבא הוא שם משפחתו כהן והוא כהן. כשהם הגיעו לבר מצווה, הוא שינה את השם של השני ילדים וקרא להם קנה. השאיר כאילו את הראשי תיבות במקום כהן, הם נקראים עד היום קנה, ואז אין בלבול ולא חוששים להעלות אותם בתור כהן. טוב, אז אני אספר לך סיפור מאוד מעניין שהיה לפני כמה שנים. היום יש אפשרות לבחור מראש את המין של העובר, רק על ידי הפריה חוץ גופית. ומעשה בזוג חשוך ילדים, הבעיה הייתה בבעל, והם החליטו, שומרי מצוות, הם החליטו שהאישה תלד על ידי תרומת זרע מבנק הזרע. האבא הוא כהן. הילד שיוולד ספק גדול מאוד אם הוא כהן, ופה התעוררה שאלה, מה לעשות? עד גיל 13 מיל. מה יהיה כשיגיע לגיל 13? הוא לא יוכל לעלות לדוכן, לא לתואר הראשון, אלא להתחיל לכל מיני רימונים. הלכו, אני לא זוכר כרגע את שם הפוסק, הוא פסק להם שהם בהפריה חוץ גופית יבחרו רק תאים שתיוולד מהם בת, כדי להסיר את כל הבעיות שיבצרו, אם זה יהיה בן, ובגיל 13 יהיו לו כל מיני בעיות, הזוג רצה לשמור על הסודיות, שהילד הזה הוא לא ממש שלהם עלה מבנק הזרע, ועל ידי הפסק הזה נפטרה עליהם הבעיה. נפטרה רק לתקופה מוגבלת. כי כשהאישה הזאת, אם האישה הזאת תלד בן, אז צריך להגיד לה שהיא צריכה לפדות אותו. אכן. הרב נחמן, אני יכול להשתים לך את התמונה. כל האירוע הזה היה אחרי קביעה של הרופאים שאין שום סיכוי על פי הבדיקות שלהם שיהיה להם בן משלהם מאותו אבא. לא, אני רק הערתי שהסודיות הזאת לא תשמר לעולם.
כשהתינוקת הזאת תגדל ותתחתן, אם נולד לה בן בכור, היא תצטרך לבדות אותו, למרות שאבא שלה קוראים לו כהן והוא כהן. נכון. נצא מתוך הנחה שעד אז ישכחו. הרב נחושתן, אני יכול להשלים לך את הסיפור. זה לא ממש פנייה לפוסק, זאת הייתה פנייה לוועדת האתיקה. ועדת האתיקה של בית חולים היא זאת שצריכה לאשר האם יבחרו מין ילדית או לא. אתה צודק ב-100%, אבל לפני הפנייה לוועדת האתיקה, הם קודם פנו לפוסק לקבל אישור לפנות אליהם. זה נכון, בכל מקרה שיש רצון לבחור את מין העובר, צריך אישור מוועדת האתיקה, אסור לבתי חולים שעוסקים בנושא הזה של הפריות חוץ גופית, לעשות את התהליך של בחירת מין העובר בלי אישור של ועדת האתיקה. בוועדת האתיקה יש גם רב. ורק אחרי זה לוועדת האתיקה, וועדת האתיקה אישרה להם, אחרי שהתחשבו במצב ההלכתי. בוועדת האתיקה ישב גם הרב שרלו ישב בוועדת האתיקה שדנה בנושא הזה. ההערה שלך השלמה מאוד חשובה למה שסיפרתי, כי באמת את זה שכחתי לספר. כי בלי ועדת האתיקה לא היו מקבלים את התהליך הזה. הייתה ועדה במדינה לפני 10 שנים אולי, משהו כזה, שקבע עקרונות איך לאשר, מתי לאשר, מי יהיו היושבים בוועדה הזאת, רופאים, עובדים סוציאליים, איש דת, אני אומר איש דת, כי לפעמים זה לאו דווקא אצל היהודים, זה יכול להיות אצל דתות אחרות וכדומה. עוד שאלות אם יש, בשמחה רבה. תודה רבה. יום טוב לכולם, עכשיו יש לי שאלה. האם ביום ראשון י' בניסן עדיין יהיו שיעורים? זה נפקמין עלי לגבי שיעור שאני מתכנן לתת לפסח. אם אין בי' ניסן אני אקדים אותו, אני מתכנן שיעור אחד לפסח. אז זה חשוב לי לדעת האם בי' ניסן, לא זוכר אם זה י' י' ד', בכל אופן ביום רביעי האחרון שלפני פסח, כי אני ראיתי שאתם בסוכות עברתם על איסור בל תוסיף ולמדתם בין הזמנים. מי יתיר לכם כל תורה בין הזמנים ובל תוסיף? אנחנו כעיקרון, אנחנו לומדים כל יום, חוץ משבתות וחגים, והרבה שבתות והרבה חגים. אם יש יום מסוים שלא נוח לך, אני אסדר את לוח הזמנים. לא נוח, לא נוח, אלא חשבתי אם בשבוע של פסח אתם לא לומדים, אז את השיעור שאני, אני מתכנן את שיעור, אני לא יודע על מה, אבל אני מתכנן לכבוד פסח לתת שיעור, אז אני אקדים אותו בשבוע, אבל אם אתם כן לומדים, אז גם בשבוע שלפני ניתן נושאים מסוג הנושאים שיוצאים מתוך הפרשה. אז בעזרת השם. תודה רבה כבוד הרב. תודה רבה חברים.